שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על כתובות URL ידידותיות, Friendly URLs באנגלית. זאת שאלה שעולה די הרבה פעמים, האם זה תורם לקידום, עוזר לנו מול גוגל וכולי. אז קודם כל בואו נבין מה זה כתובת URL. כתובת URL זה מה שמתחיל אחרי ה-slash בסוף כתובת הדומיין. אנחנו נראה פה, במקרה עשינו פה חיפוש בכוונה על מכוניות למחירה, פה ה-slash ופה בעצם כתובת ה-URL של אותו דף. גם כאן וגם כאן. אז זאת כתובת ה-URL. לכל דף באתר יש כתובת URL ייחודית משלו. והשאלה אם לעשות אותם בעברית או friendly URLs בכלל. כברירת מחדל ברוב האתרים, כתובת ה-URL היא slash tkia, slash שם קובץ או כל מיני כאלה. לדוגמה, פה אנחנו רואים slash article, פה אנחנו רואים slash articles, סלש 12, שמות קבצים, לפעמים מופיעה כתובת ארוכה בפרמטרים, עוד מעט נראה כמה דוגמאות כאלה. על הביטוי הזה מכונית למכירה אנחנו רואים כמה דוגמאות מעניינות, למשל שגוגל יודע לזהות שהמילה car באנגלית שוות ערך למילה מכונית. אז זה מגניב, זאת אומרת אני יכול בכתובת ה-URL ליצור car, היה רצוי שיהיה פה אולי car for sale, זה עוזר לנו יותר, והוא מזהה את זה כמכונית למכירה. אם תסתכלו, את הקר היא לא מזהה כרכב למכירה. היא מזהה את המכונית. תמיד כדאי לבדוק מה הביטוי הנכון. יכול להיות שפה באנגלית זה דווקא היה אוטומוביל או משהו כזה. בדוגמה הזאת, ברכב למכירה, אני דווקא רואה כתובת URL בעברית שהיא מודגשת. זאת אומרת, גוגל יודע כבר גם לקרוא את העברית מצוין בכתובות ה-URL, ולכן יש את העניין ואת המחשבה שזה עוזר. במה זה עוזר לדעתי? זה עוזר בקטנה. זה לא איזה פרמטר נורא נורא חשוב. אם יש את האפשרות לעשות את זה, לעשות. לפעמים יש עם זה דווקא תסבוכות ברמת השרתים, ברמת קידוד. ראיתי כתובות URL בעברית שלא ניתן לייצר להם קישורים באתרים אחרים, כי המערכות ניהול תוכן לא מאפשרות לעשות קישור עם אין סלש בסוף העברית. בכל מקרה, רכב למכירה מסומן לנו יפה, בירוק. אני לא אגיד לכם שבגלל זה האתר של שלמה סיקס נמצא פה. הוא אתר חזק, הוא מקבל גם ככה משקל מאוד חשוב. אני חושב שפרמטר כזה יכול כן לתרום. תראו ששאר האתרים פה אין להם. בואו נראה קצת למטה ותראו שיש פה כל מיני כתובות URL, יש פה כתובת URL כזאת, יש פה כזאת, ויש פה כתובת URL שהיא כתובת פרמטרים רגילה שהאתר מייצר כשהוא בונה את כתובת ה-URL באופן דינמי. האם זה תורם או לא? אין תשובה חד משמעית. להזיק זה לא מזיק. מלבד כמה תסבוכות שעלולות להיות ברמת שרת, אני חושב שאם יש לכם את האפשרות לעשות friendly URLs, תעשו, זה תורם. האם הן חייבות להיות בעברית? אז זהו, שהן לא חייבות להיות בעברית. אני חושב שבביטוי זנב ארוך יש יתרון לכתובות URL בעברית. אני אראה לכם עוד דוגמה. הבלוג שאתם נמצאים פה על הביטוי וידאו בלוג קידום אתרים, אז תראו שכל הוידאו בלוג קידום אתרים בעצם מודגש בכתובת ה-URL. מה בעצם אני מקבל מזה? אני מקבל טייטל על וידאו בלוג קידום אתרים, אני מקבל כתובת URL וידאו בלוג קידום אתרים, ואני מקבל דיסקריפשן על וידאו בלוג קידום אתרים. במקרה הזה, בביטוי הזה, יכול להיות שזה עזר. בזירות מאוד תחרותיות, אני כן ארצה שיהיה לי כתובות URL ידידותיות כשהן עשויות נכון. חשוב לבדוק מה התרגום הנכון מבחינת גוגל כשאנחנו רוצים לתכנן כתובות URL, אם אנחנו עושים את כתובות ה-URL באנגלית. אתרים בחול שנים נהנו מהיתרון של גם דומיין בעל משמעות. יש לזה הרבה דיונים והרבה ויכוחים ואין תשובה חד משמעית. אם יש לכם אפשרות לקנות דומיין בעל משמעות, תקנו דומיין בעל משמעות. היום אפשר לקנות גם בעברית, גם זה נושא שלם לוויכוח. אפשר לקנות דומיין בשפה האנגלית, בעל משמעות. עד היום לא הוכח חד משמעית שיש לזה יתרון. בשפה האנגלית אפשר לראות המון המון דוגמאות לדומיינים בעלי משמעות. אצלנו בארץ זה יחסית חדש. לפעמים שווה לשקול דומיין קליט על פני דומיין בעל משמעות. אז בזה אין לי תשובה חד משמעית בשבילכם. אני באופן אישי כן מנסה לקנות דומיין שהוא בעל משמעות באנגלית או בעברית. כלל מאוד חשוב לגבי כתובות URL בעברית, יש מערכות שעושות את זה מצוין, אני אראה לכם ספציפית, נחזור לבלוג, על הוידאו בלוג קידום אתרים, אני אכנס רגע לאתר, אני אסתכל רגע על מקור הדף, ואני אראה פה את התגית הזאת.
התגית הזאת נקראת תגית קנוניקל, אנחנו נדבר עליה בהמשך. כשאנחנו עושים שימוש בכתובות URL בעברית, חשוב מאוד שתהיה תגית קנוניקל. אם תראו, היא נפנה פה לפרמטרים, לאחוזים ומספרים, זה הקידוד של העברית בכתובות URL. זה מנע מגוגל לחשוב שלדף הזה יש שתי כתובות URL, אחת בעברית ואחת עם פרמטרים. רואים את זה בכלי מנהל האתרים שהוא מתייחס לזה כאילו זה שני דפים שונים. אז חשוב מאוד להקפיד שתהיה תגיד קנוניקל כשאנחנו עובדים עם כתובות URL בעברית. אם אנחנו עובדים עם כתובות URL באנגלית, הקנוניקל היא חסרת חשיבות במקרה הזה לגבי שכפול הדפים. אז זה בנושא כתובות URL ידידותיות. חשוב להבין שבכל מקרה בקידום אתרים אני מנסה לעמוד בכמה שיותר פרמטרים שיכולים לעזור לי לנצח את המתחרים, לשפר. יש לי סל שלם של פרמטרים, לפעמים אני אוותר על הכתובת URL הידידותית, משיקולים של בעיות שעלולות לנבוע, משרת, מאפשרות של כישורים וכו'. היום נהוג כן להקפיד לעשות כתובות URL ידידותיות, בשפה העברית אז בעברית, באנגלית באנגלית, אז בהצלחה לכם.